סרט חדש של ערוץ הכנסת, חומות של שתיקה, מספק הצצה לחדרים הסגורים של הוועדה היוקרתית ביותר בכנסת, ועדת החוץ והביטחון. כחבר ממשלה לפעמים ידעתי פחות מאשר כחבר ועדת חוץ וביטחון. אני אספר לך סיפור. ועדת חוץ וביטחון, כשהייתי יושב ראש לפני 15 שנה בערך, גנדי היה חבר הוועדה, אלוף רחבעם זאבי. יום אחד הוא החליט לעזוב את ועדת חוץ וביטחון ולהצטרף לממשלה, להיות שר בממשלה. ואחרי שבועיים שלושה או חודש אני הולך בכנסת ורואה את השר זאבי בא מולי. הוא אומר לי, דן, למה לא אמרת לי? אמרתי, מה לא אמרתי לך? עזבתי את הוועדה, היום אני לא יודע כלום, כשישבתי אצלך ידעתי את הכל. ועדת החוץ והביטחון היא הגוף היחיד במדינה המקיים פיקוח על צה"ל ומערכת הביטחון. דיוני הוועדה חשאיים ומתקיימים בדלתיים סגורות. בפעם הראשונה שותפי הסוד החברים בוועדה פותחים לנו צוהר למתרחש בדיונים הללו ובמורכבות הידע אליו הם נחשפים. שותפות בסוד היא דבר הכרחי כדי לבוא לקבל החלטות או להעיר הערות בעלות משמעות. אז כמובן יש סיפוק כשאתה יודע דברים שאחרים לא יודעים, יש לך גם פחד. שמטריד אותך בלילות, שכן אנשים ישנים הרבה יותר טוב כשהם לא יודעים מאשר כאשר הם יודעים, אבל יחד עם זה, זה לא רק עניין של גאווה. הסרט מתחכה אחר המתח הקיים בין הדרג המדיני והצבאי כפי שהוא נבחן ברגעי משבר, וגם על הקרבות המתנהלים בחדרי הישיבות. אנחנו ביחד עם האמריקאים והבריטים והצרפתים והאוסטרלים היינו בטוחים שלסדאם חוסיין יש נשק כימי, ויש טילים שמסוגלים להטיס את הנשק הזה מעיראק לישראל, וגם התכוננו בהתאם עם השקעות של מיליארדים, גייסנו מילואים, חיל האוויר פטרל, חילקנו מסכות, שהסתבר שכל זה לא היה ולא נברא. אני הייתי הראשון שאמרתי, על זה אני עושה ועדת חקירה. אמרו לי, תשמע, בעצם, אם אתה תתעקש על זה, אנחנו נלך איתך לקרב, וננצח אותך, כי פומבית הצבא מעדיף את לובשי המדים על פוליטיקאים. מבצע צוק איתן עלה לאחרונה שוב לכותרות בשל הדוח שלא נכתב והמסקנות שלא הוסקו. המערכת המפקחת זו חובתה לאחר מעשה לבדוק את זה. עכשיו, חלק טענו צריך ועדת חקירה, אז לא, אני לא יכלתי לומר שהיה צריך ועדת חקירה, אבל בדיקה של ועדת חוץ וביטחון על ועדות המשנה שלה היא הייתה נכונה וראויה שאכן כך יקרה, וזה לא נעשה. יו"ר הוועדה מחליט לאן פניה של הוועדה, גם במה וגם באיך. וכשיו"ר ועדה דוח כזה יוצא, זה כי ראש הוועדה מאוד מאוד רוצה ודוחף את הדבר הזה. כשראש הוועדה לא כל כך רוצה, אז זה לא יקרה. בימים שבהם על שולחנה של הוועדה נמצא אתגר השלמתו של הדוח על מבצע צוק איתן, נדמה שהשאלה אודות חשיבותה של הוועדה מקבלת משנה תוקף, וזה עוד אחד מהמבחנים המשמעותיים שההיסטוריה של הוועדה מספקת לה מדי יום. לעתים קרובות היא מועלת בתפקידה, והתפקידים שכביכול מיועדים לה, על פי התדמית, על פי הפרוטוקול, על פי התקנון, על פי החוק לפעמים, התפקידים האלה לא באמת מתמלאים נאמנה. ועדת החוץ והביטחון היא הצומת והמקום בו נצבר ידע, אך האם דיוני האפקטיביים והאם היא משפיעה על מקבלי ההחלטות. הסרט מנסה לענות על שאלות אלה ולתת תמונה בעזרת עדויות מבפנים.